קטש. יצא את כל הדרך לסל, איזה... מה שאתה תיארת עכשיו זה דמיון מודרך. קטש. אנחנו בסיטואציה מסוימת, דרך הראש והמחשבה אנחנו מדמיינים שאנחנו במקום אחר. מה אתם חושבים שהכי חשוב לקלעי? בזריקה, ושם את זה בפנים! האם לתת 100% זה בוודאות יביא תוצאה? ככל שתשקיע 100% בזריקה תמיד תקלע יותר? או לפעמים צריך לקבל איזה שקט מסוים? הרבה אנשים הולכים להיות באולם, לא? מצלמות, אנשים רואים בבית. אז היכולת שלנו לדמיין אתנו בסיטואציה במקום אחר יכולה לעזור. אם אני, כשהולך לעונשין, אני יודע כמה כדרורים אני צריך לעשות, ואיפה אני צריך להסתכל, ואיך התחושה שאני צריך על הכדור, כל אלה זה דברים שאני צריך לעשות אותם. ההתרכזות בדברים האלה תנתק אתכם מהסיטואציה. איך מתקשרת זריקה למוזיקה, למשל? האם אתם חושבים שלזריקה יש קצב? בדרך כלל כשאנחנו אומרים לעצמנו, אני חייב לקלוע, מה אנחנו עושים? רוצים להתרכז יותר. דווקא ברגע הזה, שזו זריקה אחרונה או מכרעת, יש נטייה לאנשים לשנות את הקצב שלהם. בעוד שזה הזמן להאמין בעצמכם, לשחרר דווקא, לזעוק שהקצב יהיה נכון. אתה מרגיש שבארבע החטאות האלה, משהו, המחשבה שלך נדדה למקום אחר? בסה ו... זה העבודה שכאילו אני מדבר עליה. אם זה קורה לך, שאתה מחטיא אחד או שניים רצוף, על מה אני חושב עכשיו? רגליים, כף יד, איפה אני מסתכל? אנחנו פה בחולון של גיא פנין, אתם מכירים, נכון? ווינר, נכון? זריקות מכריעות, האחוזים שלו אפילו עולים, נכון? גם הווינרים הכי גדולים בעולם הפסידו משחקים והחטיאו, נכון? זה יכול לקרות גם לכם. אבל בסוף, בסוף, מה נותן לנו את הביטחון הכי גדול? אתם יודעים מה? היכולת להפסיד, היכולת לקבל החטאה. ההבנה שזה לא סוף העולם. יש מחר, יש עוד משחק, יש שנה הבאה. אנחנו מספיק חזקים ומספיק מאמינים בעצמנו, מספיק טובים כדי להתגבר על זה.